הקהילה היהודית האמריקאית חוותה את האירוע האנטישמי החמור אולי בתולדות ארצות הברית. אני יוצא כנציגה הרשמי של ממשלת ישראל וכשר התפוצות להיות עם יהודי ארצות הברית, להיות עם הקהילה בפיטסבורג ולחזק אותם. אני גם מביא איתי את כל הסיוע הלוגיסטי הנדרש כדי לומר שכל ישראל ערבים זה לזה, מדינת ישראל מתייצבת מאחורי היהודים ולעולם לא נשתוק.